שלום וברכה. פרשת ואילך כוללת בתוכה שתי מצוות שקשורות שתיהן לה, להנחלת התורה. אחת מצוות הקהל הציבורית הגדולה מלאת הפתוס והשנייה מצוות כתיבת ספר תורה המצווה אישית פרטית חד פעמית סיזיפית. והצוות באמת קושר בין שתי המצוות האלה ליחסי הנחלת התורה באופן כללי יחסי אבות ובנים יחסי דורות ראשונים ודורות אחרונים. כל אחד עם ההשפעה והמעלה שלו. בשנת תר"א, הוא כותב על המדרש, ת' למה באים להקהל, לתת שכר למביהם, וקשה. ממה אין נפשך? אי אין תועלת בזה, לשכר הזה, אם אין עניין שהם יבואו, אז למה להביא אותם? אז למה לקבל שכר על זה שאתה מביא אותם? אך בוודאי גם ת' אין חידוש שיוכלו לקבל הערה בנפשותם על ידי התורה, הרי הוא אומר, אתם ניצבים היום ת'פיכם. ברור על השפת אמת שגם ילד שמגיע לאירוע כזה, כמו מתן תורה, כמו הקהל, Uh, גם הוא בוודאי שואב איזשהו חיבור עם המראה הזה של המלך, של המקדש, של קריאת התורה, ומשהו משתרש בתוכו, בנפשו, רבי יהושע רק מזה שאמו הייתה מביאה אותו לשמוע את קולות בית המדרש, uh, ניטע בו איזשהו חיבור פנימי עמוק לבית המדרש, בוודאי שאירועים כאלה גדולים, גם אם הם קורים פעם בהרבה זמן, אז הם משהו שמשאיר בנפשו של הילד איזשהו רושם. אז לכן הוא שואל השפת אמת בשביל מה צריך לנמק את השכר אה, על ידי זה שההורים מביאים אותה. אך כי כל דבר צריכים התעוררות. האדם והשם יתברך, סליחה, התעוררות האדם, והשם יתברך הבטיח כי לא תשת, תשת, תשכח מפי זרוע. שם התורה משתכחת. והכלל כי אין שום דבר נגמר בלי עזר עליון. וגם כי כל המצוות ועבודת האדם הכל מהשם יתברך כי מאמר ממך הכל. אך בוודאי שגם לאדם חלק קצת. ועל ידי הרצון והתעוררות שלו, והיא תשכר מצווה מצווה. כל אדם צריך לעמול. הקדוש ברוך הוא משפיע. הוא משפיע את החיבור שלנו אל התורה והמצוות, אבל בן אדם לא פותח את ליבו. על ידי מאמץ, על ידי עמל, אז שום דבר לא נתפס, שום דבר לא נקלט. אם בן אדם מוכן להשקיע, אם בן אדם מוכן להיפתח בשביל להתחבר, אז הקדוש ברוך הוא מחבר אותו אל התורה, מחבר אותו אל הקדושה. ועל זה הקושייה, תף למה באה, כי בשכר טרחה שלהם אין תועלת. ואז זו התשובה, לתת שכר. כי טרחת אב ורצונו להמשיך את אפיו לעבודתו יתברך, היא גורמת שכר שייתן השם יתברך הערה לבניו. אצל התינוקות, המאמץ הוא המאמץ של ההורים. התינוקות לא יודעים להתאמץ, הילדים לא יודעים להתאמץ עד איזשהו גיל מסוים בחיבור למצוות ובחיבור לתורה. מי שמתאמץ עבורם, מי שפותח את הפתח, מי שמאפשר לקב"ה לנטוע את הנטייה הזאת של חיבור אל הקדושה, זה ההורים. אין דבר שההורים משקיעים בו יותר. עמל ומשאבים, אם זה כסף ותשומת לב ואכפתיות ותמיכה יותר מאשר הצמיחה של הילדים שלהם. ואם הורה מפנה את הכוחות שלו ואת העמל שלו לזה שהילד שלו יצמח בתורה, אז הילד משהו נפתח בו, הוא רואה את העמל הזה. העמל הזה גורם לו להתאמץ בעצמו, להיפתח, להבין שיש פה איזשהו משהו. וכשהילד פותח את הלב, כשהאבא פותח את הלב, האימא, ואחר כך הילד, אז הקדוש ברוך הוא, יש לו מקום להיכנס, יש לו מקום לחבר את התף לאותו אה, אה, חיבור עמוק אל הקדושה. וכך אומר אספת אמת, דבר זה נוהג בכל פשוטי בני ישראל. שאין להם שכל ורצון כראוי, לא השכילו ולא למדו, מכל מקום. על ידי הביטול הגדולים וטובים ממנו, יכול להועיל רצון הצדיק לתת שכר להדבקים בו. המאמץ של היהודי הפשוט, בחסידות, להידבק בצדיק, אבל כל מאמץ אצל כל יהודי, להידבק בכלל, בתורה ובמצוות, הוא מאפשר לקדוש ברוך הוא להיכנס. הקדוש ברוך הוא לא נכנס ממקום שלא פותחים לו, ממקום שלא יגעים לקראתו, שלא רוצים, שלא מרגישים חוסר. כשבן אדם יגע, הוא מבטא את זה שהוא מרגיש את החוסר הזה, אז יש מקום לקדוש ברוך הוא להיכנס לחייו, ואז הוא מתחבר אל הקדושה. צורה אחרת של יחסים בין אבות לבנים, השפת אמת אה, מדבר ב, אה, בכתיבת השירה הזאת, שירת האזינו, ביחסים אבל לא בין אבות ובנים באופן עשיר, אלא בין דורות ראשונים לדורות אחרונים. וכך הוא כותב בשנת תרמ"ה. בפסוק, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל. וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו. ייתחל לרמוז כי, הק... כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו עליו השלום, שהדור שלהם היה השורש שהכל תלוי בה. והוא צריכו המה לשוב גם על החטאים של דורות אחרונים. והיה התשובה עוד קודם החטא. והעניין והעניין היא שעל ידי החטאים שהיה בדור הראשון, הגם שהיו חטאים קלים לפי רוב הבנות דורות אחרונים, עם כל זה הכל תלוי בשורש. ולכן נראה להם הקדוש ברוך הוא מה שיהיה עתיד להיות בסוף ואחרית הימים. לעשות תשובה, ובכוח התשובה שלהם יכולים אנו להתעורר בתשובה. אומר שפת אמת, כל דור ראשון שחוטא או עושה דבר טוב, הדבר הזה נכנס ב-DNA. וכשהוא נכנס ב-DNA הוא עובר לילדים, וכשהוא עובר לילדים הוא יעבור גם לילדים שאתה לא תפגוש. ודורות ראשונים שנמצאים ממש בשורש, במא, אם זה האבות, אם זה דור המדבר, כל מעשה טוב או לחילופין רע שלהם הוא מעשה שמשפיע דורות קדימה. כל כיוונון הכי קטן בבניין שאתה בונה אותו מראש בצורה ישרה או עקומה, יש לו רושם על כל הבניין כולו. ולכן אמר השפת אמת, הברית שהקדוש ברוך הוא קוראת, הוא גם ממי שלא ניצב פה היום, זה לא איזושהי אמירה שתהיה אמירה סגולית בעלמא, זה לא איזושהי אמירה של סוד, זה אמירה של פשט. כשאני קוראת ברית עם הדור שעומד לפניי, אני בעצם קוראת גם ברית עם הדור שעומד אחריו, שיצא ממנו ומכוחו. נכון, הדורות הבאים יכולים ללכת ימינה, שמאלה, לעלות, לרדת, אבל הם כל הזמן יוצאים מהשורש. ולכן אמר השפת אמת, הדורות האלה יש להם אחריות, כל דור הוא צריך לשוב בתשובה. Sprechen, לא רק על החטאים שלו, אלא על ההשפעות של החטאים שלו לדורות הבאים. ואם הוא מבין את זה, ואם הוא שב בתשובה גם על ההשפעות קדימה, אז הוא באמת פותח פתח לדורות הבאים, מאפשר להם באמת דרך קלה יותר לחזור בתשובה. בן אדם שמבין שהוא לא, הסיפור שלו לא מתחיל ביום שבו הוא נולד, אלא מתחיל דורות קודם. והוא מבין שהסיפור שלו לא נגמר, אפילו לא בילד שלו, אפילו לא בנכד שלו, אלא בילדים שהוא לא מכיר אותם. צורת התודעה שלו, ההשפעה שלו, היכולת שלו לעצב את המציאות, היכולת שלו לחזור בתשובה, מתוך הבנה שהוא לא רק מתבונן על החטאים הפרטיים שלו, אלא אנחנו ואבותינו חטאנו. הוא יכול גם לראות באמת את הקשר לדורות הקודמים, ובאמת יש לו השפעה קדימה, אז באמת זה בן אדם שחי בצורה עמוקה יותר, וההשפעה שלו, של המעשים שלו ושל התודעה שלו, היא הרבה מעבר לגבולות של החיים הפרטיים והמוגבלים שלנו בכל דור ודור. לבסוף, השפת אמת מתייחס לעוד מימד של קשר בין הדורות, ומתאר איזשהו תהליך של ירידה, אבל הוא גם המפתח לעלייה העתידה לבוא. וכך הוא כותב בשנת תרמ"ח: בפרשה, הנחה שוכב ואמר הנה אלוהי בקרבי אסתר אסתיר, וענתה השירה הזאת לעד. העניין, כי בזמן שהיה משה רבנו קיים, היה התגלות אלוקיות והתגלות בליבות בני ישראל. ולא צריך להיות התורה כתיבה דאורייתא וקודשא בריך ובישראל כולו חד. ובזמן הגלות אמרו, אין אלוקיי בקרבי, היינו שוב בבחינת אסתר, אספקלרה שאינה מהירה, אבל בוודאי לא עזב השם אותנו. אכן על ידי תורה יכולים למצוא התגלותו, התגלות אלוקותו, יתברך, וזהו שנאמר, ועתה כתבו. כן שכתוב במדרש תישא. אכתוב לרובי תורתי כמו זר נחשב, וכי מקודם היה רק עשרת, עשרת הדיברות בלוחות, ואחר החטא הוצרח להיות כתיבה כל התורה. ודורות אחרונים התירו לכתוב גם תורה שבעל פה. והיינו כנ"ל, כי עצם התורה ניתנה שתהיה אותיותיה מהירות בלב איש ישראל. אך אחר החטא כתוב, כתבו לכם את השירה הזאת, היא פרשת התשובה, וזה הדרך שהוא נוקב והולך עד תיקון השלם שיהיה בביאת המשיח, באמרה בימינו אמן. שפת אמת מתאר פה איזשהו תיאור של ירידה רב דורית. התורה בשורשה מזוהה עם עם ישראל. ישראל כול שבריחו וברית אחד, ובן אדם לא, לא צריך, כשזה טבעי לו, הוא לא צריך ספר. הוא לא צריך הוראות חיצוניות. הוא עושה את הדבר כי זה בא מתוכו. הכתיבה היא מוזרה לו. אבל משה רבנו מרגיש שיש ירידה. והוא כותב את עשרת הדיברות. ואחר כך הוא מרגיש שיש ירידה נוספת, והתורה ניתנת כולה, התורה שבכתב לעם ישראל. אבל עדיין תורה שבעל פה, שמזוהה עם עם ישראל, שהיא באה מלמטה למעלה, היא עדיין צומחת באופן טבעי. באיזשהו שלב, בגלות, קודם הגלות, עת לעשות לשם הפרו תורתך. עם ישראל נאלץ לכתוב את התורה. נאלץ לכתוב גם את תורה שבעל פה, אפילו היא כבר לא טבעית לו, כבר לא פשוטה לו. והכתיבה היא מבטאת ניכור. הכתיבה היא מבטאת הסתר פנים פנימי, בן אדם לא מצליח להתחבר מאליו והוא צריך משהו כתוב, וכתוב לרובי לא תורתי כמו זר נחשבו. אבל הכתיבה היא גם זאת שמאפשרת בסופו של דבר דרך אותיות התורה למצוא בחזרה את הקדוש ברוך הוא, לשחזר את האינסטינקט הראשוני האינטואיטיבי של החיבור של ישראל וקודשא בריך ובאורייתא, לראות איך באמת אנחנו אחד, לאחוז באותן אותיות באותם ספרים שכמו זר נחשבו ולהפוך אותנו אותם להיות טבע שלנו. כמאמר הנביא, כי זאת הברית אשר אכרות את בני ישראל ב, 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 בימים ההם. אחרי הימים ההם נאום השם, ונתתי תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. והייתי להם לאלוקים והם היו לי לעם, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי לי מקטנם ועד גדלם. שנזכה להשיב לב אבות על בנים, לשאת את פירות העמל של חינוך האבות, ולהתחבר מחדש באופן טבעי לתורתם של האבות. וכך בעזרת השם נזכה גם לגאולה שלמה. שבת שלום ומבורך.